ביולי 2004 הגענו לעיר שכם במטרה ליירט שני בכירים בתשתית החזית העממית. בהתקלות הזאת אני נפצעתי פציעה אנושה, והמפקד שלי, מורן ורדי, נפגע מכדור בראש ונהרג. מה שהותיר אותי משותק לכיסא גלגלים. 13 שנה, בראש, בנפש, רציתי מאוד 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 להגיע לפה ולשרת בתור מילואימניק. אז בעצם הקשר בין היחידה לביני כמעט ולא היה קיים. צריך להודות שבשנים האחרונות לא היינו כל כך מיינדד לנושא הפצועים, זה לא היה בפוקוס שלנו. הם יצאו פה לפעילות מבצעית וזה הבית שלהם, כמו שזה הבית של כל אחד מאיתנו. אנחנו בהחלט רואים ערך לשילוב של הלוחמים הפצועים פה ביחידה, גם בפן הערכי, אבל לא פחות מזה, בפן המקצועי. כשהתחיל פרויקט דולב, מצאתי את עצמי בגיבוש. אנחנו מקבלים קאדר של מועמדים. אנחנו בודקים את הפיזיות של הבחור, את הנורמות, הערכים, את היכולת המנטלית, חוסן נפשי. אנחנו אמורים להגיע למסקנה כעבור 4-5 ימים ולהגיד, האיש הזה יש לו פוטנציאל לסיים מסלול בשייטת. יוסי קיבל אותי בזרועות פתוחות עם כל הבלגן שכרוך בנכה איתו בקבוצה. זה לא הרגיש לו בכלל מוזר. יש את הדברים שאני יכול לעשות ואני עושה אותם. יש את הדברים שאני לא יכול. הכל מאוד שחור ולבן ומאוד ברור. הנכות שלו היא פיזית. אבל מבחינה מנטלית, נפשית, רגשית, האיש הזה הוא סופרמן. פשוט סופרמן, והוא בהחלט מודל לחיקוי. והוא מבצע את העבודה כמו כל מדריך. ומוריד אותי לקרקע בקטע טוב של חיבור, ולא להיות ההוא עם הכיסא גלגלים שיושב בצד, אלא ההוא עם הכיסא גלגלים שמחובר, לא מתבייש במישהו, לא בכיסא ולא בשום דבר. אנחנו נתרמים מהידע והניסיון של הלוחמים האלה באותה מידה שאנחנו עוזרים להם עם החיבוק ועם חיזוק תחושת השייכות שלהם ושל המשפחות שלהם, היחידה הזאת. להגיע הביתה וההתרגשות גם של לראות את הילדים וגם של לספר את החוויה שעברה עליי בשבוע האחרון ולסובבים שלי, זה היה משהו שלא הפסקתי לדבר על שבועות. הסיפור האישי של עופר תורם למוטיבציה הגבוהה אצל כל אחד מהחניכים. הם מסתכלים עליו ואומרים, בוא'נה, הוא מוביל פה קבוצה, הוא עושה פה דברים, הוא עושה עשייה, הבן אדם חזר לחיים. אז מי אנחנו, בתור אנשים בריאים, ילדים בריאים, שלא נצליח ולא נעשה את כל מה שאנחנו רוצים בחיים?